מכירים את זה שיש את ההרגשה, את הפרפרים בבטן שעומד לקרות משהו? אז היום זה מה שהיה לי. חצי שעה הספיקה כדי לתפוס את הרחון חמוד. אני מגיע, שקט, המון ביזרים מתחתיי. אחרי כמה דקות הרגשתי שזה עומד לבוא. כדי לנסות ולהגדיל את הסיכויים לתפוס, פשוט צריך לחשוב מחוץ לקופסה. לנסות לחשוב מה יגרום לדג לתקוף. ניסיתי דמויים, ניסיתי מעל הכדור של הביזרים, מתחת לכדור של הביזרים, דמוי שוקע, דמוי צף. ניסיתי להקפיץ ג'יג סביבם ומתחתם, אולי זה מה שיגרה את הדג לתקוף. ניסיתי דמוי גדול יותר, לא הלך. החלפתי לפופר, הרצתי את הפופר מסביבם ובום. לפני שנתחיל, אני חייב להמליץ לכם על ערוץ יוטיוב ישראלי, אחד מערוצי היוטיוב שאני יותר נהנה לצפות בהם. הוא נקרא קארפ גלילי, כאן למעלה בקישור. תיכנסו, יירשמו ולחצו על הפעמון. רזולוציה של סרטונים מדהימה, עריכה יפה, וכמובן קרפיונים מדהימים שאתה רק מרגיש שאתה נמצא בחול, והכי חשוב, משחררים דייג ספורטיבי. כל הכבוד לערוץ, לייק, ביג לייק ממני אליכם. בואו נתחיל. בואו נמשיך לנסות. ממש לפניי יש גוש ביזרי. התחילו בטיחות. יש משהו זה טרחון שקיבל ביס מאיזה גומבר או משהו. תראה איזה צלקת יש לו. זהו חברים, כאן אני מסיים. חוץ מהטרחון היו ברקודות יפות שקפצו באוויר, לא ננעלו, בכל זאת היה כיף. אם אהבתם, כמובן, מי שעדיין לא רשום, זה הזמן, יירשמו לערוץ ולחיצה על הפעמון. נתראה בסבב הבא, ביי ביי.